שלום לכם, אחר צהריים טובים מצדון י"א באשדוד, ליגת הבורסה לניירות ערך, מועדון ספורט אשדוד פוגשת את הפועל חיפה. גולן הסרבי, יופי של התקפה, עכשיו פלילטי יקביע את הכדור למרכז, תקשיב, זה כבר הפך להיות מקצוע, לנסות להקביע וכמעט לכבוש. תראה לאן מגיע נס אמיר, סרדל, קניוק יש לו בעיטה מצוינת, והכדור שלו הולך לעמוד. קניוק מקבל את הכדור מאזור שהוא אוהב אותו, איזה איכות יש לו בביתה. נס אמיר, בלילטי כבר מצטרף, כדור אצל נס אמיר, יכול לבעוט ברגל ימין, וזה הולך לעמוד. מילי שזה פוגע בראש של ברדע, בוא נראה. אכן כן, ברדע מסית את זה לעמוד. אז אולי הכניס כדור מצוין, תראה את הפעולה הזו! אבל הסיומת, הסיומת לא מספיק מדויקת, דין דוד היה קרוב. דור מלול משתחרר, קניוק מיישר, הנה ההזדמנות, נס אמיר, וזה ברשת! 1-0! תגידו מזל טוב, אחרי שנתיים, מרן, יאללה! כובש בדקה 46 את שער היתרון לזכותה של הפועל חיפה שבאה על שכרה בפתיחת המחצית השנייה על היכולת הטובה במחצית הראשונה. תראה את נס אמיר, רואה שהוא לא יכול, מסובב את הכדור ולאללה עם העקב. גורדנה עם המסירה, כדור טוב עכשיו לסגיב יחזקאל בתוך הרחבה, הנה הקפצה שלו ושוויון! הייתה שם מעידה של נדמה לי, אם ראיתי נכון, זה היה דור מלול שמעד רגע לפני הפריצה של יחזקאל, וזה מה שאפשר ליחזקאל להיכנס לתוך הרחבה. הוא הולך לריבונה של בוזגלו, אין נבדל בבוזגלו, עוקף את השוער, אבל לא יכול לברות משם. ועכשיו תואר של הפועל חיפה לצאת למתפרצת, גל הראל מצרף מצד שמאל, בואו נראה עכשיו את הכדור לצד ימין לכיוונו של קניוק, הכדור במשקוף, ולא מצליח גל הראל לדחוק את זה מקרוב, זה עוד לא נגמר, הנה בוזגלו, חכה לעזרה, עכשיו המתפרצת מהצד השני, יעקב בריאון, מצליח לעבור, רץ כל הדרך אל השאר, יש לו עזרה, הנה הכדור עכשיו אצל יחזקאל, לא נשמח לכבוש! בוריץ' מונע כאן את שער הניצחון אולי של מועדון ספורט אשדוד. איזה כדורגל, וואו, איזה וואו, משחק. וואו, וואו, איזו דקה. וואו, וואו. וזהו, שריקת הסיום, שוויון אחת בין הפועל חיפה לבין מועדון ספורט אשדוד.